מדרגת אוכל שאכלתי בדיסנילנד פריז. עוגת פאג' אני הייתה מתוקה מדי, 3 מתוך 10, וזה היה 2 מתוך 10 על הפאג' הוורוד. זה היה ממתק ארוך, אז הוא היה מגניב, אבל 2 מתוך 10. העוגיה הזאת הייתה 6 מתוך 10 סופר טעימה, וגם ממש גדולה, זה שווה. זה הטעים. זה הנפריירת רצח, עלה לי 40 שקל לסלט קטנצ'יק, חצי תפוח חתוך ועגבניות שרי. הייתי רעבה, מה אני אעשה, אל תשפטו אותי. זו הייתה גלידה של פרוזן קשה, פיצוצים. ופה זה היה משהו ממש מתוק כזה, טוטים עם שוקולד, אני לא אוהבת לקחת השוקולד שלהם, 3 מתוך 10. זה היה ארטיק חיטאים 10 מתוך 10, אכלתי אותו מלא. זה היה כזה בייגלי קשיח, אז נתתי 2 מ-10, העוגיה הזאת הייתה 4 מ-10, כי השוקולד היה מתוק לי מדי, עוד פעם ארטיק כמובן, כי ארטיק זה החיים, 10 מ-10, וזה היה 1 מ-10. פשוט קר ומגיל, סופגניה קרה בלי שוקולד, היה אמור להיות שוקולד, אבל לא היה באמת. וזו הייתה חוויה מדיסנילנד, תנו לייק ותעקבו לעוד.